אהלן, טלי סגל, מומחית לניהול זמן, ובאתי לספר לכם היום שיש לנו זמן. עכשיו? יותר טוב? שם בסוף? שומעים טוב? אוקיי, אז יש לנו, יש לנו זמן. היום בעידן הטכנולוגי, כל כך הרבה דברים הטכנולוגיה הביאה לנו כדי לתת לנו יותר זמן. אנחנו נוסעים במכוניות יותר מהירות, יש לנו מכשירים חשמליים בבית, כבר לא מחפשים ביד, אפילו כבר לא עושים כלים ביד, קונים באינטרנט. הכל נראה, מה שפעם היינו הולכים לדואר ובול בעניינים, היום שולחים שתי שורות במייל ונגמר הסיבוק. אז למה אנחנו מרגישים שאין? אז למה אנחנו מרגישים בלחץ? אז למה אנחנו מרגישים לא מספיקים? זה לא כי אין לנו זמן, זה כי אין לנו פוקוס. אין לנו פוקוס. הרבה זמן מתוך היום שלנו הולך על זה שאנחנו לא בפוקוס. וזה התרגיל שאני רוצה לעשות כדי להבין רגע את הרעיון ומשם נמשיך. יש לנו כאן שתי טבלאות בדף שלכם. אני מבקשת שתיקחו את הדף ותקפלו אותו לשתיים בצורה הזאת. טבלה וטבלה. נתחיל בצד אחד. עדיין לא להתחיל עד שאני מפעילה את הטיימר. אני הולכת לתת לכם משימה ולמדוד בזמן. כאן יהיה הטיימר, הוא עוד מעט יעבוד, אבל מה המשימה? מתחת לאות א', אנחנו רושמים ב', ג', ד', כלפי מטה, מתחת למספר 1, 2, 3 עד 10, ומתחת ל-A, B, C, D עד למטה. מי שיש לו שפה אחרת, יכול להיות להשתמש באותיות בשפה אחרת. רק שגמרנו למלא את כל הטבלה, ככה בריכוז ומאמץ בדרייב, אנחנו מרימים את הראש, מסתכלים בטיימר כמה זמן, 22 שניות, 42 שניות, ורושמים כאן למטה את התוצאה. בסדר? ברור? ו... א', ב', ג', כן. תורידי לך את השניות שלנו. נראה שהראשונים כבר סיימו, יופי. אוקיי, יש. עכשיו נהפוך את הדף לצד השני. אני מבקשת לא להסתכל בצד השני של הדף, לא להסתכל על המסך, רק אתם והדף. והפעם, התוצאה של המשימה דומה, זה ייראה בסוף אותו דבר, אבל הדרך תהיה אחרת. נכתוב בשורות, א', 1, א', ב', 2, ב', ג', 3, ס', האם זה ברור? רגע, ו... משימה שנייה אותי מספרים, ומשימה שלישית אותיות באנגלית. ברגע שעשינו אותן בצורה טורית, עשינו משימה אחת, סיימנו משימה שנייה, משימה שלישית, לקח לנו זמן מסוים, וברגע שעשינו את זה בסוג של מולטיטאסקינג, קפיצה ממשימה למשימה, לקח זמן אחר. פי כמה זמן? שתיים, אחת וחצי. הממוצע הוא בדיוק פי שתיים. לוקח לנו פי שתיים זמן. שאלה שנייה, איך הייתה הרגשה? התרגיל השני היה יותר מה? מעייף, מעצבן, מלחיץ, מתסכל, תודה. מאתגר. והשאלה השלישית, תפתחו את הדף, למי שככה נפלה לו איזה טעות, איפה היו יותר טעויות? בשני, בדי. בתרגיל השני יש לנו יותר טעויות. זאת אומרת, כאשר אנחנו קופצים
ממשימה למשימה, אנחנו משלמים פי שתיים זמן, עושים הרבה יותר טעויות, וזה מסביר מאוד את המתח הפנימי שרובנו נמצאים בו במהלך יום העבודה שלנו. למעשה אין דבר כזה מולטיטאסקינג. זה גזל הזמן אולי המרכזי ביותר שאנחנו חווים אותו במהלך היום. הראש לא יודע, הביולוגיה שלנו לא יודעת לעשות מולטיטאסקינג, זה מושג מעולם המחשבים. מה שאנחנו עושים זה סוויץ' טאסקינג, קפיצה מאוד מהירה ממשימה למשימה, והסוויץ' טאסקינג הזה הוא מאוד מאוד יקר. זאת אומרת שאם עכשיו אנחנו יושבים במשרד וכותבים איזה מסמך, אני קוראת לזה משימת עומק, שצריך ריכוז, לא משנה מה, סיכום, חוות דעת משפטית, איזה נועל חדש, נאמר שעה, ועוד חצי שעה עוברים על מיילים, ועוד רבע שעה ככה הצצות בוואטסאפ, ועוד רבע שעה טלפונים, זה ייקח לנו שעתיים. אבל אם, תוך כדי המשחק, נקפוץ לוואטסאפ, נקפוץ למייל, חזרה למסמך, חזרה לוואטסאפ, חזרה למייל, ואיזה טלפון, ומשיך מסרון שלו למשרד לשאול בעניינים, וחוזרים למסמך, וואטסאפ ומייל, 4 שעות, מה שיכול היה לקח, אותו הדבר, את אותן דברים. אם הייתי עושה בצורה מרוכזת, היה לוקח לי מחצית מהזמן. שעתיים וארבע שעות, אתם מבינים שמתוך יום עבודה של 8 שעות, אנחנו עובדים בפועל 4. עכשיו נגיד שאנחנו לא מתוכנתים ואנחנו לא באמת יכולים לבודד את כל המשתנים, אבל המודעות של הדעת שכשאנחנו עוברים על מסמך עומק אנחנו רוצים אולי לייצר לנו איזושהי סביבה מרוכזת ולהחליט שלא קופצים על כל מייל, אלא עוברים על מיילים בצורה מרוכזת ומסתכלים על וואטסאפ בצורה ככה אוספים ונכנסים פעם בכמה זמן שנחליט להיכנס לוואטסאפ, רק הדבר הזה נאמר ישפר אותנו ונעשה 6 שעות עבודה מתוך 8 ולא 4, חסכנו שעתיים ביום, הזמן שלנו יקר. אנחנו באמת רוצים לבזבז חצי מהיום לסוויץ' טאסקינג. אני רוצה להביא לכם היום את השיטה של בו בזמן לניהול יעיל של מיילים, זה נקרא חי המטה, זה ראשי תיבות של הפעולות שאנחנו עושים על המייל. השלב הראשון והכי חשוב בשיטה הזאת זה להבין שאנחנו צריכים להוריד את האימייל מהעיניים שלנו. אנחנו לא עובדים במשרד עם אינבוקס פתוח מול העיניים. התופעה הזאת של אינבוקס פתוח גוררת אותנו ומקפיצה אותנו להיות שחקני טניס. מגיע מייל טאק, מגיע מייל טאק, מגיע מייל טאק. 44 שניות זה הזמן הממוצע היום, עדכני, מכניסה של מעטפה של מייל ועד פתיחתה. זה טירוף. איך אנחנו יכולים לייצר ריכוז במשהו? איך אנחנו יכולים לייצר איכות? איך אנחנו יכולים לייצר שקט פנימי? כל הדברים שראינו בתרגיל. למה אנחנו עושים את זה? בעיקר בגלל הפומו, שבטח שמעתם עליו במקומות אחרים, fear of missing out, אנחנו, מה אני מחמיץ במייל הזה שנכנס? המעטפה הזאת קורצת לי, תפתחי אותי, תפתחי אותי. ואנחנו מוצאים את עצמנו מגיבים על כל מייל שנכנס. התופעה עצמה נקראת brain drain, בעצם מה שזה אומר שברגע שהמסך פתוח מולי עם המיילים, יש לנו דליפת קשב, דליפת מוח, ובעצם מה שאנחנו עושים בלי לשים לב, בלי לדעת, אנחנו חושבים בישיבה. והמייל פתוח מולנו, אנחנו כבר מאבדים 10-20% מהקשב שלנו. כלומר, שתבינו כמה שהדבר הזה משפיע. אגב, זה מגיע גם בעוד דברים. טלפון שמונח לידי, גם אם אני לא נוגעת בו, גונב לי מהקשב משהו כמו שעתיים ביום. חי המטה, העיקרון השני, זמן מרוכז למיילים. אז הבנו את הרעיון, אנחנו צריכים לנסות ולרכז. ההמלצה היא 3 פעמים ביום. 3 פעמים ביום. חי המטה מבוסס כמובן שיטה שכבר רצה הרבה מאוד שנים בארצות הברית. מיליוני אנשים עובדים ככה, זה נקרא אינבוקס זירו. והמלצה היא להיכנס באמת בבוקר, בצהריים, אחר צהריים, משהו כזה. זה דורש עבודה של הרגל, חלק ממה שאנחנו עובדים עליו בסדנה. לא פותחים מייל יותר מפעם אחת. מה קורה לנו היום? המייל מפוצץ, האינבוקס מפוצץ במייל. אנחנו נכנסים, אומרים לו שלום. הוא אומר לנו שלום, מה שלומך, מה שלומך, מה הוא רוצה, קוראים. טוב, אני אעשה את זה עוד מעט, סוגרים. אבל זה עבודה, מיילים. נכון. 28%, אני מתייחסת למה שאת אומרת, משעות העבודה שלנו מתבזבז על מעבר על מיילים. ולמה אני אומרת מתבזבז? אני נאמר כאן, זו העבודה. כי אני לא מתכוונת למענה שנתתי לבן אדם. אני לא מדברת על התשובה, זה לא נכלל. אני מדברת על כניסה מהפעם השנייה ועלה לאותו מייל. אני מדברת על גלילה, על חיפוש, על בהייה, בהייה ועוד בהייה. וכשאנחנו מסתכלים, והמחקר מדהים, כי זה פשוט שם מצלמה מול אנשים ומדד, אנחנו מדברים על יותר מרבע מהיום שמתבזבז לנו על מעבר לא נכון על מייל. זה הנתון. הזמן שלנו יקר, אנחנו באמת רוצים לחלוט 28% ממנו בשביל בין התשובות, בשביל המעבר,
על המיילים. והדבר האחרון, וזה הרעיון של אינבוקס אפס, שכשאנחנו נכנסים, אנחנו מרוקנים את זה עד התחתית. שלוש פעמים ביום אנחנו נהנים מהמראה הזה. בג'ימל, דרך אגב, זה נראה ככה. הג'ימל בטלפון מעלה כיסא חוף ורושם סיים. שלוש פעמים ביום אני הולכת לים בטלפון ורואה את הדבר הזה. ואני מגיעה, סגן אלוף בצבא, פורשת, מגיעה מתפקידים של 400 מיילים, 500 מיילים ביום, וכל אחד חומר נפץ. ואני אומרת לכם, זה אפשר. איך אנחנו עושים את זה? זה בעצם החי המתה. הרעיון של האפקט זה גרניק אומר, אנחנו כל הזמן הולכים, אנחנו כמו סיר פופקורן פתוח, אני צריכה לעשות את זה, אני צריך לשלוח לו, אני צריכה לדבר עם זה, אני צריכה, כל הלך מחשבות, מחשבות, מחשבות. בעצם אפקט זה גרניק אומר, תעשה סדר, תנקה, את הראש תנקה אל הדף, את האינבוקס תנקה לאפס, את השולחן תעשה סדר. רק הדברים הבסיסיים האלה של חיצוניים עושים לנו בעצם את השקט הפנימי. וכשאנחנו, אני חוזרת למיילים, מדברים על המציאות הדיגיטלית של עשרות ומאות מיילים, אנחנו מדברים על תביעה בלופים פתוחים כאלה, במה שזייגרניק טבעה. מה שקורה בחוץ קורה בפנים. ברגע שיש לי אינבוקס מפוצץ, למרות שאני שולטת, ולמרות שקראתי הכל, ולמרות שראיתי הכל, זה בונה לי. אין לי בזה, זה גרניק, הפסיכולוג שהוציאה את אורת הלופים הפתוחים, את המתח הפנימי הזה שאני מרגישה, ואני לא מבינה תמיד מאיפה. פעמיים שלוש ביום, כל מייל לבית שלו. כלומר, מה שאנחנו עושים שם, זה לאו דווקא מטפלים בכל המיילים, אלא מטפלים בקטנים, אנחנו נראה איך זה עובד, ולגדולים שמים אותם ביומן. חי המתה זה קיצור בעצם של שש הפעולות, נדבר עליהם מיד, אבל העיקרון הוא שמייל שפתחתי לא יישאר באינבוקס. לא יישאר. עכשיו בוא נראה לאן הוא הולך. אם אנחנו מדברים על תכתובת, יש לנו מלא מיילים לידיעה, שהם לא המיילים שאני ממש צריכה לעשות. אם זה זבל, לפח, שלום. אם זה משהו מעניין שאני רוצה לשמור, אולי אני אצטרך לתיק, שלום. יש מיילים שהם לפעולה של מישהו אחר, לא לפעולה שלי, כל הצלת הסמכויות, או שאני מבקש ממישהו לעשות משהו, מעבירה לבן אדם, איפה עכשיו המייל? עדיין באינבוקס, עדיין באינבוקס, חייבים. לא, לא, אבל הוא נשאר לי, הוא גם במשלח, אבל הוא נשאר באינבוקס. מעבירת עומך, פה תייק, תלוי אם אני רוצה לשמור למעקב. אלה הקלים. התכתובת המטה, זאת שאין לי מה לעשות בה, היא הקלה. רוב התכתובת שלנו יותר מורכב, נכון? יש לנו גם משימות. זה נקרא תכתובת חיה. חסל. אחוז מאוד גדול מתוך המיילים של תכתובת חיה, היא דברים קטנים. שתי שורות, שתי דקות, צרפי לי קובץ, מתי נוכל לשבת, יומן כזה, זה דברים קטנים. את זה אני הורגת במקום, מיד נותנת תשובה, מחפשת מה שצריך, וזה פותר לי חלק מאוד מאוד גדול מתוך המיילים. את המיילים היותר כבדים, שצריך להכין מצגת, לכתוב משהו, לעשות חוות דעת, את זה אני מכניסה. באאוטלוק יש לי כפתור, ליד השלח יש כפתור שנקרא פגישה. לוחצת על פגישה וזה מעביר את המייל עצמו, לתוך היומן. שני דברים קורים בזה. א', ברגע שהמייל, המשימה נמצאת לי בתוך היומן, אני בעצם, הסבירות שהיא תקרה היא הרבה יותר גבוהה. והדבר השני שקורה, שאני שנייה רגע חושבים, מה הזמן הנכון לו? אתה לא מגיע עם לשון בחוץ רגע אחרון, עושה לילה בשביל להיות מוכנה למחר, אלא באמת שמה את זה בזמן שאני יכולה לתכנן. נעים מאוד, אני טלי סגל, מבוא בזמן, בית התוכן לניהול זמן. עושה סדר למנהלים, סדר בראש, סדר במשימות, סדר בוואטסאפ, סדר במיילים, סדר בנשמה. אני מגיעה מהצבא, כמו שהבנתם, תפקיד אחרון מפקדת בפום, בהכשרה של הסגני אלופים, מעבר מדרג ביניים לדרג בכיר. אימא לארבעה ילדים, מנהלת עמותה לקידום ילדים ספרותיסטי, כל הדברים האלה בו זמנית, מספיקה הרבה יותר ובעוגה. זאת הסדנה שלי, להספיק הרבה יותר מפרוגע. אני עובדת בסדרי עדיפויות על שקף נשי של מנהלים, איך מנהלים משימות באופן שני, הם גם קורות, ולשמור על פוקוס, זה התמודדות עם כל הסחות הדעת שיש לנו ביומיום. ראינו פה טעימה קטנה של הסחת דעת כזאת, האיבל. אני מגיעה לסדנה המלאה גם כאן ב-HRS, ב-23 בינואר, אנחנו מוזמנים, ואני עושה התאמה בעצם. לארגון, למשתתפים, אני מעבירה שאלון לכל המשתתפים של הסדנה ועושה ניתוח על כל משתתף ומשתתף. היום אנחנו מלמדים, אנחנו כל יום בארגון אחר, אנחנו שבע מנחות מלמדות את אותה השיטה של בו בזמן,
ומגיעות מעולמות תוכן שונים. יש לנו מנחה למערכת המשפט ומנחה למערכת החינוך ומנחה למערכת הביטחון. אנחנו בעצם מתאימים את עצמנו לגופים שונים. תודה רבה.